פודקאסט ותודה שחזרתם ל-AWB מייקאפ. אז למרות שעשיתי סרטון לפני שנתיים, אני רוצה להגיד, מדריך להערות והצללות, אני עדיין מקבלת המון המון שאלות שקשורות להצללות, קונטור, ברונזר, איפה שמים סומק, כל מיני דברים כאלה. אז חשבתי שיחד עם כל הטרנד הזה שיש כרגע בעולם, עם כל הפלטות לקונטורינג, להצללות בעצם, חשבתי שאני אעשה מדריך חדש, מחודש, מעודכן יותר, שאני בעצם יראה לכם איפה שמים קונטור, איפה עושים הצללה, ואיפה מניחים ברונזר, מה בעצם ההבדל בין שניהם, וגם בו זמנית אני אראה לכם איפה נכון לשים סומק, וכמובן שכל מה שאני מראה עכשיו, אני אתן דקשים לכל מיני מבנים שונים, כי לכל אחת בעצם מתאים לעשות הצללות ולהניח סומק במקום קצת שונה. אני לא אתייחס לגמרי להערות, אני קצת אדבר על זה, אבל אולי אם תרצו אני אעשה סרטון שלם בנפרד רק על הערות, אבל הרבה פעמים הם הולכים ביחד בסרטונים, אבל אני מרגישה שאם הייתי עושה הצללות והערות שוב, לא הייתי יותר נכנסת לעומק ויותר עונה על השאלות שבאמת אתם שואלים אותי הרבה. אוף, יש לי פה שערה שמטריפה אותי. אז אני מקווה שאתם יכולים לראות שכרגע שאני בלי ברונזר או סומק או הצללות, הפנים שלי בעצם נראות שטוחות יותר. כשאנחנו בעצם בלי מייקאפ, הפנים שלנו יש להם תלת מימד. יש לנו עצמות לחיים, יש לנו עצם גבה, יש לנו סנטר, יש לנו אף, יש... הכל זה עצמות, זה אזורים שבולטים יותר ושקועים יותר בפנים. וכשאנחנו שמים מייקאפ עם כיסוי בינוני או גבוה, אנחנו בעצם מאבדים את העומק או את התלת מימד של הפנים. כשאנחנו משתמשים בביבי קרים שהוא כליל או מייקאפ עם כיסוי כליל, יש מצב שזה לא מוחק לנו את כל התווים, ואולי אפשר לגמרי לדלג על השלב הזה של הצללות. ובלי קשר, משהו שאני חייבת להגיד, אם אתם לא שמות מייקאפ על הפנים, אז אין שום טעם לפי דעתי לשים סומק או הצללות או ברונזר, כי ברונזר אולי כן אם אתם רוצות לראות יותר שזופות, אבל אם אתם בעצם בלי מייקאפ, אז רוב הסיכויים שיש לכם איזשהו אדמומיות או צבע טבעי בפנים, ויותר מזה, לעשות הצללות ולעשות סומק על פנים שהם ללא מייקאפ, אין לחומר עצמו על מה להידבק או להתאפס, וזה גם לא יהיה עמיד, לא תוכלו לטשטש את זה יפה, זה יראה נורא קטמי. אז חשוב כן לשים לב שמה שאני מראה היום זה לנשים ששמות מייקאפ. אם אתם לא שמות מייקאפ, אין שום טעם לעשות את כל מה שאני מראה היום בסרטון. עוד משהו שחשוב להתייחס אליו זה שיש נושא של טקסטורה. אפשר לעשות הצללות עם מוצרים רטובים או קרמים, או אפשר לעשות עם יבשים. היום אני החלטתי להראות לכם רק על יבש. אם אתם רוצים לראות גם רטוב וגם יבש, אני אשאיר את הקישור לסרטון הקודם שעשיתי, ששם הראיתי בעצם מה ההבדל בין רטוב, יבש וכו'. אם אתם הולכים להשתמש במוצרים יבשים, זה אומר סומק רגיל או פודרות להצללות כאלה, מאוד מאוד חשוב לשים פודרה מעל המייקאפ. אם אנחנו משתמשים במייקאפ שהוא עדיין לח ודביק, יכול להיות שאם אני לא אשים פודרה בין לבין, יהיה לי נורא קשה לטשטש, זה יכול לעשות מין סוג של קטם. אפשר לעשות את זה, אבל צריך יד קצת יותר מיומנת. הרבה פעמים כשאני מאפרת קלות שיש להם אור יבש יותר, אז אני לא בהכרח שמה פודרה על הלחיים, אבל אני ממליצה לפחות להתחלה או לשלב הביתי, כן לשים פודרה, כי זה מאוד מאוד יעזור לכם לטשטש את המעברים. אז מה ההבדל בין הצללה וברונזר? בגדול, רציתי להראות לכם פלטה שמסבירה את זה ממש ממש טוב. יש כאן, זה פלטה של אנסטסיה, זה הקונטור קיט, בגוון בהיר, אבל לא צריך את זה, אפשר גם להשתמש פשוט בפודרות קהות יותר. הרבה טרנדיות עכשיו מסביב לפלטות כאלה, תכף גם סמשבוקס מביא את הפלטה שלהם לארץ, אז יהיה לכם גם פלטות כאלה תכף גם בחנויות כאן. בגלל זה היה לי מאוד חשוב להראות לכם את ההדרכה הזו לפני, שלא פשוט סתם תרוצו לקנות את הפלטות האלה ולא באמת ידעו מה לעשות איתם. אז אפשר לראות שהשורה הראשונה יש כאן שלושה גוונים. האמצעי הוא מאוד מאוד קר, זה אומר שהוא יותר אפור, יש בו פחות אדום. סתם דוגמה, לעומת הגוון שכאן ליד שהוא בין לבין, אפשר להגיד שהוא ניטרלי, והגוון הזה הוא לגמרי חם. עם גוונים חמים יותר מומלץ לחמם את הפנים באמת, או לתת מראה של שזוף או להקות את הפנים, ועם גוונים כאלה שיש בהם יותר קר, בעצם יותר מומלץ לעשות הצללות, כי אנחנו רוצים לדמות
צל, וצל הוא לא אדום, צל הוא באמת אפרפר, אין לו באמת גוון חם, ואם אני עושה הצללות עם ברונזר שהוא מאוד מאוד חם, זה אומר שיש בו הרבה אדום או הרבה כתום, זה לא כל כך נראה כמו צל טבעי. צריך להיזהר עם הצללות, אני כבר אומרת את זה, ביום יום, לפעמים זה לא נראה טוב כל האפוריות הזאת בפנים, ולכן הצללות הן יותר מיועדות, הייתי אומרת, לאירועים איפה שהולכים לצל, לצלם אתכם, הרבה פעמים שאני כאן מדברת איתכם בסרטונים, אני עושה צללות מאוד מאוד חזקות, כי זה מתקבל הרבה יותר טוב במסך. אבל במציאות אני מאוד מאוד ממליצה להיזהר עם הגוונים הקרים האלה, כמובן אפשר לעשות הצללות גם ביום יום, אבל לא לשים המון המון חומר, כי מהצד של הפנים זה פשוט יראה כמו פס אפור. כמו בכל עיצוב ואומנות ועיצוב הבית ובגדים והכל, מה שכהה נראה קטן יותר או רזה יותר, ומה שבהיר נראה בולט יותר, שמן יותר, גדול יותר. אז אם אנחנו בעצם מעצבים חדר קטן, אנחנו נרצה לשים רהיטים בהירים. אותו דבר לפנים שלנו, אם אנחנו רוצים לגרום למשהו לראות שקוע יותר או קטן יותר, אנחנו נשתמש בדברים כהים, הצללות, וכדי לתת לאזורים הגבוהים יותר, או האזורים שאנחנו רוצים שיראו גדולים יותר, אנחנו נשתמש בהערות, דברים בהירים. פעם היינו מדברים במרכאות במבנה פנים אובלי כמבנה פנים אידיאלי, אבל אני כל כך לא מאמינה בזה, כי אין דבר כזה מבנה פנים אידיאלי, והיום דווקא הדוגמניות הכי מפורסמות, אם תסתכלו טוב, לכמעט רובם יש מבנה פנים מאוד מאוד מרובע. מרובע זה אומר שכאן בעצם לי אין את זה, אבל כשכאן זה יורד ואז נחתך פה, ויש להם לסת מאוד מאוד חדה, קצת גברי אפילו, תסתכלו על אנג'לינה ג'ולי, לגמרי כאילו יש לה את זה, וזה נתפס היום בעולם כמשהו מאוד מאוד סקסי. אז היום אני לא אתייחס למבנה פנים אובלי, מרובע, לב, משולש וכל הדברים האלה, אלא דברים ספציפיים שאולי אתם תרצו לשנות במבנה פנים שלכם. אז אצלי המבנה פנים הוא די סטנדרטי, יש לי מצח טיפה לגדול ולכן אני אוהבת כן לעשות הצללות בצדדים של המצח, ואצלי הלחיים והסנטר, הכל כאילו קצת נראה עגול ואני קצת מאבדת עומק במיוחד כשאני עם מייקאפ. אז מה שאני אוהבת לעשות זה לעשות באמת הצללות כאן כדי להחזיר את הצורה של הלחי שלי ולהרים את הלחי ולעשות על המצח. אני פחות אוהבת לעשות כאן בגלל שיש לי קצת סנטר כפול פה, בוא נגיד את האמת. אז פעם היו באמת אומרים לעשות פה הצללה, אני מוצאת שאם יש באמת סנטר כפול, לפעמים הצללה כאן, רואים את זה כאילו מהצד, אם לא עושים את זה במדויק, וזה יכול דווקא להבליט את זה, אז תיזהרו עם הקטע הזה. אם אתם מרגישים שיש לכם מצח קטן, אל תעשו שם הצללות. אם אתם מרגישים שיש לכם מבנה פנים מאוד צר, אז אל תעשו הצללות בלחיים. יכול להיות שתרצו דווקא רק לשים סומק, רק כדי לפתוח, או רק הערות. אם אתם מרגישים שיש לכם סנטר מאוד גדול, אז אפשר לגמרי לעשות כאן הצללות מתחת, ומה שזה עושה זה כאילו קצת מרים ומקטין את הסנטר. יש שלוש מברשות שאני ממליצה לעשות הצללות איתם, אחד זה מברשת כזו, זה הנארס אידה בראש, היא תיתן לכם הצללה מאוד חדה ומאוד מאוד בולטת, ואני אשתמש בה היום כי אני רוצה שההצללה שלי תהיה בולטת, כדי שבאמת יראו מה אני עושה. אם אתם רוצים משהו עדיין חד, אבל קצת יותר מטושטש, אני ממליצה על מברשות זוויתיות, זה ה-168 של מק, אבל כל מברשת זוויתית תיתן לכם את אותו תוצאה, כי הזווית תיתן לכם את החדות ואז אפשר לטשטש. אם יש לכם פנים קטנות או צרות, או אתם רוצים לעשות הצללות קטנות יותר ולא משהו מאוד מאוד חד או בולט, מברשות קטנות כאלה זה ה-4SS של אינגלוט, אני מתה על המברשת הזו גם להצללות וגם להערות, גודל ממש ממש טוב. אז מה שאני עושה היום, אני מתחילה עם הגוון האמצעי הפרפר, לוקחת מעט חומר כי תמיד אפשר להוסיף, אני מוצאת את האזור של השקע הטבעי שלי ואני בעצם מחדדת או מחזקת את האזור של השקע הטבעי שלי. אם אתם קצת יותר מבוגרות וכבר יש עניין של נפילה בפנים, אני ממליצה לא לעשות את הפרצוף הזה, כי אז יש לנו נטייה להמשיך עם הקו לכיוון הפה וזה קצת מפיל את הפנים, אנחנו תמיד רוצים להרים. אז קחו מפה ותטשטשו כלפי מעלה, תעצרו בערך בסיומת של הגבה, ואם אתם באמת יש לכם פנים יותר נפולות או צרות, רזות, נפולות, הכל, פשוט תיקחו את הזווית הזו קצת יותר כלפי האף. מה שאני אוהבת לעשות זה ממש לעשות סיבוב כזה מסביב ללחי שלי.
ישר אפשר לראות איך שהצד הזה של הפנים נראה מורעם יותר, מחודד יותר. אני אקח עוד טיפה ואני אעשה הצללה ממש בזווית של המצח. מאוד מאוד חשוב להתחיל ממש מקו השיער, ששם יהיה הכי כאב, ולטשטש את זה כלפי פנים הפנים. אז כאן זה בעצם מחמיא לי למצח. אני אקח עוד טיפה חומר, ואני פשוט עושה קו ישר באף שלי ובצד השני, ואפשר לראות איך זה מדגיש שהאף שלי קצת יותר ישר וקטן. אני אוהבת גם כאן למטה לשים גם טיפה. עם הצללות אף צריך נורא להיזהר, כי אם לא עושים את זה טוב זה דווקא יכול להבליט שהאף עקום או משהו כזה. אני אישית גם אוהבת לקחת את ההצללה שלי כאן, אבל יש אנשים שדווקא אוהבים לפתוח את האזור הזה. אני אוהבת לעשות שם הצללה ולהקטין. מה שהכי חשוב אני חושבת מכל ההדרכה שאני עושה היום, זה פשוט שזה נורא אינדיבידואלי ואין כמובן צורה אחת שמתאימה לכולם, אז תשחקו עם זה ותראו מה הכי מחמיא לכם. אז עכשיו אני אראה לכם תמונה של לפני ואחרי, שתוכלו לראות איך הצל הקטן הזה ממש משנה ומאוד מחמיא לפנים. ועכשיו נעבור לנושא של ברונזר או חימום. אז יש כמו שאמרתי גוונים חמים יותר, כמו זה שאפשר לחמם את הפנים, לגרום לעצמכם לראות שזופות יותר. אפשר גם כמובן להשתמש בברונזרים שיש בהם קצת שימר, שהם לא מט, שהם מבריקות טיפה, זה ייתן קצת יותר גלו לפנים, אבל היום אני אראה לכם הכל מט, רק כדי שבאמת להמשיך עם הקו הזה, שתראו את ההבדל בין הצבעים. אם יש לכם פנים יחסית גדולות כמו שלי, אפשר להשתמש במברשת ענקית כזו, זה ה-F20 של סיגמה. אני מאוד אוהבת מברשת כזו, זה הפאודר בראש של בובי בראון. אני מרגישה שזה גודל ממש טוב. מה שחשוב בברונזר זה להשתמש במשהו מאוד מאוד רך ונעים. גם המברשות הסינתטיות של Real Techniques מאוד מאוד נעימות, אפשר לעשות איתם אחלה ברונזר, לא צריך משהו טבעי, אפשר לגמרי גם עם סינתטי. מה שחשוב שהמברשת תהיה מאוד מאוד רכה ונעימה ולא דוקרת, שזה לא יעשה לכם כתמים. אני לוקחת מהגוון החם בפלטה. ההבדל בברונזר והצללות זה שאני עושה תנועה הרבה יותר גדולה וסיבובית, ואני לוקחת את זה גם קצת על הלחי וקצת על האף, כי מה שאני בעצם רוצה לדמות זה כאילו השמש הייתה מעליי והשתזפתי, בשביל שזה יראה קצת יותר טבעי. אז אותו דבר בצד השני, ככה תנועות סיבוביות וגדולות, ואני בעצם מוסיפה צבע לפנים. פעם נשים בשנות ה-80 היו עושות את כל השלב הזה עם סומק פשוט מאוד מאוד חום או מאוד מאוד כתום. גם על המצח אני לוקחת את זה, אני מתחילה שוב מהסיומת או מהקו של השיער, אבל הפעם אני לוקחת את זה ממש על המצח, ואני יכולה לטשטש את זה גם כלפי מטה על הצוואר, כדי לחבר את הפנים לשאר הגוף. ושוב, אני אראה לכם עכשיו תמונה של לפני ואחרי ובהשוואה, שתוכלו לראות איך שהברונזר חימם לי את הפנים, מוסיף לי קצת צבע ומביא המון המון חיות לפנים. ולסיום עכשיו הסומק, אז תבחרו כל גוון שאתם רוצים. תמיד שואלים אותי איך אני יודעת איזה גוון מתאים לי. בגדול, מה שאתם אוהבות מתאים לכם ומה שמתאים לכל שאר הלוק. אם את מאוד מאוד צהובה או זית בגוון שלך ואת רוצה דווקא לשבור את הצהבות, תלכו על משהו קצת יותר ורדרדים, זה קצת יותר יקפיץ את הגוון אור שלכם, אבל חוץ מזה אני לא חושבת שיש יותר מדי חוקים. אני היום משתמש בגוון הזה שאני ממש מתרגשת לנסות את זה, זה הפאודר בלאש סנבאס של מק, זה של הקולקציה של ג'וליה פטיט, שהיא בלוגרית שהוציאה קולקציה יחד עם מק. הגוון עצמו הוא הפרסקי, זה גוון שיש בליין הקבוע, זה לא משהו מקולקציה מיוחדת, אבל שלחו לי את זה ובא לי לנסות את זה היום. לגבי המיקום של הסומק, אז אם יש לכם מבנה פנים כמו שלי, שהוא קצת יותר עגול אבל לא מאוד עגול, אני אוהבת לקחת את זה ממש על התפוחים של הלחיים, ולקחת את זה גם טיפה אחורה כלפי ההצללה שזה ישתלב. אם יש לכם פנים מאוד מאוד צרות, תתמקדו רק בתפוחים. אם יש לכם פנים יותר עגולות או רחבות ואתם רוצים עוד יותר לעצר, אז תתמקדו רק מעל ההצללה שכבר עשיתם. בגלל שהמבנה פנים שלי הוא ככה בין לבין, אני אוהבת לעשות באמת בין לבין. חיוך קטן רק כדי לראות באמת איפה התפוח של הלחי, ואני נוגעת פעם ראשונה כאן, כי שם אני רוצה שרוב הצבע יהיה, איפה שאתם נוגעים פעם ראשונה רוב הצבע יהיה, ואז מפה אני מטשטשת
כלפי אחורה ולמעלה. עכשיו שוב, אני עושה את זה טיפ עלי חזק היום, כי אני רוצה שבאמת תראו את הסומק ותראו את מה שאני עושה, אבל שוב, אתם יכולים לעשות את זה בעוצמה הרצויה, בגוון הרצוי, רק שתראו את ההבדל מה הסומק נותן מעל ההצללה ומעל הברונזר. כמו שאפשר לראות, הסומק עוד יותר מכניס צבע, אבל גם מרים עוד יותר את הלחי. בסומק כמובן גם מאוד מאוד חשוב להשתמש במברשת טובה, מברשת שתפזר לכם את החומר, שלא תעשה כתמים, וכמובן גם לבחור את הגודל המתאים של המברשת. אם יש לכם פנים קטנות, אל תשתמשו במברשת גדולה, אלא משהו קצת יותר קטן. אם יש לכם פנים רחבות יותר, תשתמשו במשהו רחב יותר, או זוויתי יותר. בחירת המברשת כאן באמת חשובה. עכשיו שיש לי את הסומק, אם אתם רוצים, אפשר להמשיך לשלב הבא, שזה בעצם הערות. אפשר לעשות אור, נקודות אור כאן, על האף, כאן. בעצם האור יעשה לכם את ההפוך. הצבע הבהיר יעשה הפוך, הוא יפתח וירים. אפשר לעשות הערות מתיות או מבריקות. אני אשתמש היום במשהו קצת יותר מבריק, שוב מאותה פלטה, ואני פשוט מחזקת את ההערה כאן, וזה בעצם מדגיש עוד יותר את הקונטרסט בין הכהה והבהיר עכשיו. אז אני שוב אמרתי, אני לא אכנס יותר מדי להדרכה על זה היום, אבל רק שתראו את התוצאה הסופית. ולא אמרתי לכם, בטוח תשאלו, האודם שעליי זה האודם של פופה בגוון 307, והוא מושלם, ועשיתי עליו פוסט בבלוג ואני מתה עליו, רק בלי קשר, אני יודעת שבטוח כל הסרטון שאלתם את עצמכם מה הגוון על השפתיים שלי. אז אני מקווה מאוד שהסרטון הזה עזר לכם ואולי הכין אתכם לזה שיש עכשיו מלא פלטות כאלה עכשיו למחירה, וזה לגמרי הטרנד. אני יודעת שזה יכול להיות קצת מבלבל, איפה לעשות הצללה, איך עושים את זה, עם איזה מברשת. אז אני מקווה שזה עזר לכם באמת. אם יש לכם עוד שאלות, אני אשמח לראות אותם למטה בתגובות. שיהיה לכולם אחלה יום, אני אוהבת אתכם, ונתראה בסרטון הבא. ביי! כן, טיפ שבאמת בשבועות האחרונים אני גיליתי, וזה מאוד מאוד עוזר. בטח ראיתם באחד הסרטונים האחרונים שלי, הראיתי לכם ש...